הזה. את טובה בזה. מה שמיכל עשתה היא דוגמה למיתוג אישי שעבד מצוין. תהליך שנחוץ מאוד בכל תחום העסקים. ועל כך אני אדבר עם רונן אופר, מנכ"ל אפריל שיווק ומייסד אקדמיה לשיווק. מה אתה אומר על התהליך שעברה מיכל? בוקר טוב, אורנה. קודם כל, מדהים. מדהים באמת תוך שנתיים לפרוץ ושכולם מכירים אותך, ואת מופיעה על במות וכל כך הרבה מדיות, באמת עבודה יפה מאוד. מה זה בעצם תהליך מיתוג אישי? מה המטרה שלו? קודם כל, מיתוג אישי זה בעצם תהליך שבן אדם משווק את עצמו לאחרים כמותג. בעצם המוניטין שלנו, הבנייה של השם שלנו, שם שמבדל אותנו מאחרים. והיום בעידן של גוגל, מיתוג אישי הפך להיות הרבה הרבה יותר רלוונטי. אני מניח שכמו... כולנו מגלגלים על אנשים, כל שם ש... לא רק על אנשים, אני מניח ששעת כמו רבים אחרים, או רוב הציבור בעצם, יצא לו לעשות גוגל על השם שלו ולראות איזה תוצאות מופיעות. ולמה אנחנו עושים את זה? כי כולם מחפשים אותנו בגוגל. אם אנחנו הולכים לראיון עבודה, אם אנחנו הולכים לפגישה עסקית, אם אנחנו הולכים לדייט אפילו, אנשים יודעים עלינו פרטים. כולם מופיעים בגוגל? לצורך העניין, מישהו שיש לו חשבון בפייסבוק, אז הוא מופיע בגוגל ואין בעיה להיכנס לחשבון שלו ולראות פרטים אישיים, או ברשת העסקית לינקדין. ובעולם העסקי בטח, גם אם אתה עסק קטן וגם אם אתה עסק גדול, יהיו תוצאות עליך בגוגל. אז מה חשוב בעצם? איך מתחילים? אז קודם כל, אנחנו מחפשים את עצמנו כי מישהו מחפש אותנו, אז חשוב שנדע מה הוא מוצא. עכשיו, באמצעות מיתוג אישי אפקטיבי, נוכל לדעת לא רק מה מוצאים שמחפשים אותנו, אלא גם להשפיע על מה אנשים מוצאים שמחפשים אותנו. לא רק שזה יפה, תלוי, עוד פעם, תלוי מה המסרים שאנחנו רוצים להעביר, למי אנחנו מעבירים את זה. היום בעצם בעידן המדיה החברתית, פייסבוק ולינקדין, שזה רשת עסקית לעסקים, הרבה יותר קל לנו והרבה יותר נגיש לנו להגיע להמונים. אז אם בעבר היינו צריכים לכתוב בעיתון או להופיע בתוכנית טלוויזיה כדי לעבוד על המיתוג האישי שלנו, היום יש לנו דרכים הרבה יותר קלות בעצם לעשות את זה, והיום יש אנשים שעד לפני כמה שנים... אני אתן לך דוגמה, שהדוגמה אולי הכי טובה זה אנשים שעד לפני כמה שנים היו אנונימיים לחלוטין והפכו להיות מובילי דעה, גם בארץ וגם בעולם, והדוגמה הזאת זה בלוגרים. בלוגרים, גם בארץ וגם בעולם יש בלוגרים שיש עשרות אלפים או מאות אלפים שעוקבים אחריהם, הם הפכו להיות ממש מובילי דעה בתחום שלהם, עד כדי כך שמשרדי יחסי ציבור לא פונים רק לעיתונאים, גם פונים לבלוגרים כערוץ. זה אולי הדוגמה הכי טובה. עכשיו, באמצעות שימוש בקבוצות בפייסבוק, בלינקדין, יש אנשים שיש להם פרופילים עם אלפי חברים. אנחנו יכולים להעביר את המסר שלנו בבת אחת, לא רק אחד על אחד, אלא אחד לאלפים, וככה בעצם למתג את עצמנו באמצעות... זה משנה לאיזה קהל אנחנו רוצים לפנות? כמובן, כמובן. בעצם כשאנחנו... תהליך בעצם המיתוג האישי, כמו בכל דבר בחיים, קודם כל אנחנו צריכים לשבת ולתכנן מה היעדים והמטרות שלנו. אחד יכול... לצורך העניין להיות שכיר עד הפנסיה באותה חברה עדיין רלוונטי בשבילו מיתוג אישי, כי כמו שאת בוודאי מכירה, יש אנשים שהם סופר מקצועיים אבל הם יושבים בשקט עושים את העבודה והם לא התקדמו, ודווקא אלה שעושים רעש וכולם שומעים על מה שהם עושים הם אלה שמתקדמים בתפקידים. אז נבין קודם כל באמת מה המטרות שלנו. השלב הבא בעצם זה להבין מי קהל היעד שלנו. במקרה שלי, אני בעלים של חברת שיווק ואקדמיה לשיווק, קהל היעד שלי זה מנהלי שיווק בחברות. מישהו אחר בתוך הארגון לדוגמה, אם הוא רוצה להתקדם בארגון, אז פנים ארגוני, הקהל הפנים ארגוני הקהל שלו. ואם מישהי רוצה להיות כוכבת ילדים, גם זו דרך. בהחלט, בהחלט. השלב הבא בעצם זה למצוא בעצם מה מייחד אותנו ביחס לאחרים, איפה הבידול שלנו בעצם, ועל סמך הבידול הזה אנחנו נבנה את המסרים שאנחנו רוצים להעביר. ברגע שיש לנו את הפלטפורמת מסרים שלנו שאנחנו רוצים להעביר, אנחנו צריכים להחליט, אוקיי, באיזה ערוצים אנחנו מעבירים אותם. עכשיו, יש כאלה ש... איזה ערוצים יש? אז יש הרבה מאוד ערוצים, וכמו שאמרתי, היום בעידן המדיה החברתית זה הרבה יותר נגיש לכולם והרבה יותר קל. לא חייבים להתחיל במקביל בהרבה ערוצים. יש מישהו שיתחיל דרך הפייסבוק או דרך לינקדין, יש מישהו שיתחיל לכתוב בלוג לדוגמה. בלוג היום בחצי שעה, את מרימה בלוג בלי עלות, ואת יכולה להשתמש בכל מיני ערוצים של מדיה חברתית כדי לשווק אותו, כדי להביא אנשים שיכנסו לבלוג ויקראו אותו, לפרסם אותו שם, כל פוסט שאת שמה. להופיע בתוכניות טלוויזיה, עצם זה שאני יושב פה מולך זה חלק מהמיתוג האישי שלי. למרות שטלוויזיה, מה שאתה אומר זה, זה כבר זה העולם הישן לצורך העניין, נכון, אבל במיתוג אישי אנחנו משתמשים בשילוב של העולם הישן והעולם החדש. אם אני היום קם בבוקר ומחליט שאוקיי, אני צריך להיות מנהל המותג שנקרא אני, לא ישר אני אצליח להגיע לתוכנית טלוויזיה או לכתוב טור בעיתון. לאט לאט. לאט לאט, בדיוק, עושים את זה בשלבים, אז זה יכול להיות בהתחלה באינטרנט, במדיה חברתית, בהמשך טלוויזיה, עיתונות וכו'. והדבר החשוב ביותר זה שנעביר באמת את אותם מסרים עקביים בכל הערוצים שאנחנו פועלים בהם.
היום בעצם כל אחד יכול למתג את עצמו, הוא לא חייב להיות איזה איש עסקים או מנהל או מקדם איזשהו מוצר. הפייסבוק לדוגמה. נכון, תראי, בפייסבוק... הוא מיתוג עצמי. נכון, בפייסבוק יש הרבה מאוד, את בטח מכירה, את מכירות בטח אנשים שעל כל פיפ שהם רושמים, כל בוקר טוב שהם שמים בפייסבוק, יש להם ישר 200 לייקים. זה עושה להם את היום. זה עושה להם את היום, ואני לא מצליח להבין איך הם מקבלים כל כך הרבה לייקים על בוקר טוב. אנשים לא עובדים. אבל היום באמת, ברצינות עכשיו, אפילו מבחינת תכנים, אנחנו לאו דווקא צריכים לכתוב מאמר ולפרסם אותו, הרבה פעמים אנחנו יכולים לאתר ראשונים, לקבל מידע על כל מיני דברים שקורים, ולחלוק אותו. בעצם ולצלם לתת אותו ערך, ולשלוח אותו, ולעלות אותו ביוטיוב. אז הרבה פעמים תכנים של אחרים בעצם, אנחנו נעשה בהם שימוש, וזה ימתג אותנו כחדשניים, כמחוברים למה שחדש, ולקדמה, לטכנולוגיה וכו'. זאת אומרת, מה שצריך זה קצת יוזמה, קצת הרבה אומץ. הרבה אומץ ואמונה עצמית. נכון, ויש עוד פעם, יש הרבה מאוד מקומות שניתן ללמוד גם איך אתה משתמש בכלים האלה, לדוגמה, איך עושים... נדרך פייסבוקים שבקשר עם כל העולם ולהקותו. נכון, אז לדוגמה, באקדמיה שיווק, לדוגמה, אחת הסדנאות זה סדנת שיווק בפייסבוק, ששם מגיעים גם אמנם סמנכ"לי שיווק מחברות גדולות, אבל גם... כן, היום זה כלי מאוד... גם עסקים קטנים שבעצם רוצים ללמוד איך בעצמם, אין להם מנהל שיווק, איך בעצמם לעשות את השיווק בפייסבוק. מיכל ועופר, אני מודה לכם. תודה רבה. תודה.